בנשימה אני בודקת שבאמת האוויר שאני מוציאה מהפה, כמו שציין עומר, לא נפח את השפתיים, נכנס לריאות. כי לאן הוא יכול להיכנס בעצם? לקיבה. לקיבה. תודה רבה, פנינה. ממש נחמדת. אם אני רואה שההנשמה לא אפקטיבית, סימן שהאוויר נכנס לקיבה ולא לריאות. וזה יכול לקרות כי ושת מקדים לקנה במקרה הזה. אמרתי, אני רואה עוד הפעם, אני הופכת. אם אני יודעת שהתינוק שלי במקרה אכל משהו יותר גס, לא יודעת מה, אורז, בשר, אין לי מושג מה, פה אני גם הופכת אותו ונותנת לו טפיחות על השכם. מהעצמות שנמצאים למעלה, לכיוון למטה. דוחפת 1, 2, 3, 4, 5 ומסתכלת. לא יצא, לא מכניסה אצבעות יותר מדי, רק אם אני רואה שמא לא אדחוף את זה בחזרה לתוך הפה. אחרת מה עשיתי בזה? במקום להוציא את זה החוצה, אני מחדירה את זה פנימה. אז אני מנסה להוציא. לא יצא, שוב אני עושה. כמה פעמים, ומסתכלת עוד הפעם. ושוב. ומנסה. אבל אני מסתכלת פסיבית יותר. לא יקרה לו שום דבר. עד שאני רואה מתי, אם התינוק כבר התחיל להשתעל, אז אני יודעת יפה, הנה כבר יש לו איזה נתיב אוויר פתוח, אני אנסה עוד טיפה. אבל לא שכחתי להתקשר למטה. בכל מקרה, כי אנחנו מבזבזים זמן. ואז אני מנסה עד שאני מצליחה בעצם להוציא את הגוף זר מתוך הפה. לא סיכות, לא מקלות, לא עטבים, שום דבר. אני מנסה עד שאני רואה. אם אני רואה את הגוף זר, זה טוב. לפעמים קורה שאני גם לא רואה מה הוא בלע. אני יכולה להגיע לתינוק מחוסר הכרה ואין לי מושג ממה. אני מתחילה החייאה. אם אני רואה שאני מנשימה לא נכנס לריאות, סימן שמשהו עוצר בקנה. יש משהו. אני לא יודעת מה. אבל אני אנסה החייאה, אני אגיד כמה שיכנס חמצן ייכנס. ועיסויים. לא יתחתי לאנשים, עיסויים. יכול להיות שהגוף זר נמצא באזור הקנה, אני אעשה עיסויים. אדם שנמצא, החמצן ייכנס למעלה. עוד משהו? עוד שאלה להורים.